היי, הסרטון הבא יהיה על משפט גרין, נראה את התרגיל. התרגיל הוא נתון כי העבודה, נתאר את העבודה שלנו, שהיא e בחזקת x בריבוע ועוד x בשלישית סינוס x ועוד 4y ועוד e בחזקת x ועוד y dx ועוד qx dy, זה סימון של עבודה, על המסילה L שווה למינוס 32, כאשר L זה המסילה שמהווה את מסגרת הריבוע בעל הקודקודים 0, 2, 4, 2, 4, 2, 0, מינוס 2 נגד כיוון השעון, ו-QX היא פונקציה שגזירה ברציפות בכל הממשיים. איזה מהפונקציות הבאות יכולה להיות QX? יש פה 5 אפשרויות. טוב, בואו נתחיל. שימו לב שהמסדה שלי הוא קודם כל מסובך, 2 הוא גם לא ברור כי QX לא נתון מהי, ולכן להגיד שאני הולך לעשות חישוב ישיר זה משהו שהוא יהיה בלתי אפשרי, וממנו לנסות להשיג את Q, כי לא ברור לי אפילו מה זה Q, אז איך אני אצליח בדיוק לפתוח את העניין הזה, לכן אני לא צריך לנצל את הנתון הזה. אז לבוא ולנסות לעשות חישוב ישיר עם נתונים כאלה, שגם הם, זה נבלע בפנים וגם יש לי שדה מאוד מאוד מסובך, זה לא. גם המסילה שלי מורכבת מהרבה חלקים, אז לא, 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 אני לא עושה חישוב ישיר על המסילה L ומזה מוציא את Q. ולכן עולות לי מחשבות כמו גרין, משמר וכו, אז בשביל להחליט לאן אני הולך, בואו נראה את הסוג קודם כל מסילה שלי. המסילה שלי אמרו לי שזה ריבוע, אלה הקודקודים שלו, אז ציירו את הקודקודים, חברו אותם אחד עם השני, נגד כיוון השעון, זה מה שנקרא. אוקיי, זה ריבוע שיש לו צלעות של 4 על 4. כן, זה ריבוע עם צלע 4. אוקיי, זה המסילה. המסילה סגורה, זה כבר נותן ניבובים לקראת גרין, אבל טוב, בואו נראה מה קורה עם השדה שלי, ואז נחליט סופית לאן הלכת. אז שימו לב, השדה הוא כן גזיר ברציפות, כי אומנם הוא מסובך, אבל יש פה פונקציות אלמנטריות גזירות ברציפות, עם פעולות אלמנטריות ביניהן, יש לי את Q שהיא גזירה ברציפות, אז כן גזיר ברציפות, השאלה היא מה קורה עם QX ו-PY, ככה נוכל להחליט אם ללכת לכיוון גרין או משמר, אז זה אני מזכיר לכם P, פונקציה P של X ו-Y, שאני גוזר אותה לפי Y, זה 0, זה 0, זה 4 וזה E בחזקת X ועוד Y. זאת היא Q. פונקציה, זה QXY, אבל זה פונקציה רק שמשתנה אחד מסתבר, ולכן שאני גוזר אותה לפי X, זה Q תג X. אז זה P לפי Y, זה Q לפי X. אני לא יודע שהן שוות, כן? אני לא יודע מה זה Q, אז אני לא יודע שהן שוות או משהו כזה, לכן אני לא יכול ללכת לכיוון משמר, אז נשאר לנו לדבר על גרין. אז בוא נראה מה יש לנו. בוא נראה למה אנחנו עומדים בתנאים של גרין. זה העניינים על השדה, עם הנתונים, וזה המסילה שלי. אז המסילה שלי, מה שחשוב להגיד עליה, שהיא סגורה. חלקה למקוטעים בעלת כיוון חיובי, סגורה ברור, כיוון חיובי ברור. חלקה למקוטעים זה בעצם אומר שיש לי וקטור משיק כמעט בכל הנקודות. כמובן שזה קורה, אולי, זאת אומרת, בחיבורים, יש לי כאן 4 מסילות, אז זה העניין של המקוטעים. זה מורכב מ4 חלקים שכל אחד מהם הוא חלק, אז היא חלקה למקוטעים, יש לי וקטור משיק כמעט בכל הנקודות חוץ מבמספר סופי, אז זה בסדר בעניין הזה. אז הקומה שלי היא חלוקה למקוטעים גם. בכלל, כל המסילות שאנחנו מדברים עליהן בקורס הן חלקות למקוטעים. השדה שלי הוא בעל נגזרות חלקיות רציפות על ובתוך המסילה, זה מה שאני צריך לדרוש בגרין. האמת הוא שהוא בכל המישור הוא גזיר ברציפות, כי מה יש לי פה? חיבור, הרכבה, כפל, זה פעולות אלמנטריות, הפונקציות אלמנטריות גזירות ברציפות. ו-Q שאני יודע שהיא גזירה ברציפות כי זה נתון. אוקיי, אז השדה שלי גם עומד בתנאים של גרין, זה התנאים על העקומה, זה התנאים על השדה. אם הם מתקיימים, אז משפט גרין אומר לי שבמקום לעשות את העבודה, זה גם 4 חלקים וממש לא בא לי לעשות את זה. וזה גם, יש לי פה פונקציה שהיא לא ידועה, אז מה אני אצליח לעשות, אם אני לא יודע אותה איך אני אצליח לעשות חישוב ישיר. אז שמחתי, גרין אומר לי שאני יכול להיפטר מלעשות את העבודה, ובתכלס לעשות את האינטגרל הכפול על התחום פה בפנים. כן, על התחום כאן בפנים, של פונקציה צפיפות שבעזרת השם היא תוציא את העוקץ מהשדה המסובך הזה, זה QX פחות PY שמצאנו אותם, בתקווה, בגלל שזה נגזרות חלקיות, זה יוציא לי את העוקץ מהשדה המסובך והלא ברור הזה. טוב, בוא נראה. זה QX, זה PY, אז QX פחות PY, תכניסו,
בשביל העבודה, אוקיי. אז יש לי אינטגרל כפול על הדבר הזה. עכשיו, תסתכלו, אני עדיין לא יודע מה זה Q, אז אני לא יודע מה לגזור, אבל יש לי כמה אופציות. ויש כאלה שממש לא מתאימות, כי הדבר הזה הוא לא גזיר ברציפות עלו בתוך המסילה, כי... כן, ה-Q הוא לא גזיר ברציפות, כי כאן ב-Y שווה מינוס 1 יש... כל מה שמינוס 1 ומטה יש לו בעיה, אז בכלל הוא ירד מהפרק. כל האחרים, מה שאנחנו צריכים לחשוב, שאחרי שאני גוזר את Q, תסתכלו על כל ה-Q'ים שיש לי, ומפחית את הדבר הזה, אני צריך משהו שכמה שיותר פשוט. שימו לב שבלגזור לפי X את הדבר הזה זה 0, אז זה יהיה כמעט כמו, זה יהיה E בחזקת X ועוד Y, שזה יצטמצם לי פה, ופלוס 2 מינוס 4, טוב, זה ממש מאוד מאוד טוב, זה יצא לי סך הכל מספר באינטגרל הכפול, זה יוציא לי את כל העוקץ, כל השאר פשוט אם תנסו, זה לא יצטמצם יפה כמו פה, זה יצא דברים יותר מסובכים, ואחרי שזה יצא דברים יותר מסובכים, אתם יכולים לחשב את זה, זה פשוט לא יצא כמו מה שמבקשים לכם, שזה הדבר השני שיוביל אותי בשביל לבחור את הדבר הזה. הרי התוצאה אמורה לצאת מינוס 32. תנסו את השאר, אין לי בעיה עם זה, זה פשוט לא יצא מינוס 32. מה שהכי פשוט, הוא גם נראה פשוט שאני גוזר אותו לפי X, כי אלה מתאפסים, וגם הדבר הזה הוא מאזן לי את העניינים פה בצורה כמה שיותר קלה, זה א'. כן? ואז רק אני צריך לראות שהתוצאה יוצאת מינוס 32, ואז זה בינגו. אז יאללה, בוא נראה את זה. בוא נראה שזה באמת מה שיוצא, אני בוחר את זה, ועכשיו אני אגזור את זה. אז ככה. אם אני גוזר את זה לפי X, אז כמו שאמרנו, זה מתאפס, זה מתאפס, זה E בחזקת X ועוד Y, וזה 2. אז זה Q תג X. זה מצטמצם לי, בשביל זה בחרתי זה כל כך קל יוצא, ו-2 מינוס 4 זה מינוס 2. אני צריך להראות, אני כותב פה שווה מינוס 32, אני צריך להראות אבל שבאמת שבחרתי את זה יוצא מינוס 32, ואז אני יודע שבאמת QX שהייתי צריך לבחור זה QX פה. אם יצא לי שווה מינוס 32, אז שיחקתי אותה ובחרתי נכון. זה אכן מה שיוצא, כי תוציאו את המינוס 2 שנייה החוצה. לעשות אינטגרל כפול על 1, אני אפילו לא צריך לחשב פה את האינטגרל הכפול, כמה שהוא פשוט, זה פשוט שטח של ריבוע, והשטח של ריבוע שהצלע שלו 4, זה פשוט 16. שטח ריבוע שאורך צילו 4, זה פשוט 16, זה יוצא מינוס 2 כפול 16, שזה באמת יוצא מינוס 32, וזה סבבה, ולכן הבחירה שלי הייתה טובה, ולכן אנחנו סיימנו. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.